כל התחנות רדיו שישמיעו, אנחנו נשמיע לכם יד. ועכשיו, אבל בינתיים, מושג מוזיקלי. מה העניין עם ערן סולומון, אחי היקר והאהוב? ערן סולומון איתנו? הנה, מה קורה, אחי היקר? התגעגעתי. כן, כנל. אני שומע אותך טוב. אני גם שומע אותך עכשיו מצוין. מה קורה בירושלים? נפתח לאט לאט ואנחנו במצב טוב, יש לומר. כן, אבל מחכים לכל הלוויים בבית המקדש כבר. בוודאי, כמו ששר לנו מרדכי בן דוד בשיר ירושלים. מושג מוזיקלי בכל שבוע, מה בפיך השבוע, ערן היקר? השבוע אני רוצה להמשיך את מה שהתחלתי בשבוע שעבר, לדבר קצת ככה אודות אותו המקצוע בתוך תיאוריה מוזיקלית שהוא ממש אולי אחד הכי פחות תיאורטיים שקשור במה שנקרא פיתוח שמיעה. איך אימון השריר הזה שזה נקרא, שזה האוזן, להבחין בצורה מושכלת בכל מיני תופעות מוזיקליות. דיברנו שבוע שעבר על לזהות מרווחים, והשבוע רציתי לדבר על הדבר הבא שבדרך כלל אני בסדנאות שלי מתחיל לעסוק בהם, וזה העניין של זיהוי הטון או הטוניקה. דבר אליי. כן, יש תופעה כזאת מעניין במוזיקה העולמית ש... כל המנגינות הולכות לצליל אחד. זה דבר מאוד מאוד מעניין הדבר הזה. מה זאת אומרת יש... הולך לצליל אחד? זאת אומרת שיש צליל כזה שאם אתה לא מגיע אליו בסוף, אתה עלול לחטוף על העגבניות. אוי אוי אוי. אתה מפסיק את הסיפור באמצע המתח. נוצר מתח כזה שחייב להגיע, אפילו אם אני עכשיו אשיר לך את הסולם, אתה תרגיש, דורי מפסו לסי, נו, בדיוק, חייבים להגיע בסוף לצליל הזה, אבל הנקודה היא שכל מנגינה, אפשר לנגן אותה, כשהטעם הזה יכול להיות בכל גובה שהוא. זאת אומרת, זה יכול להיות לפעמים דו, ולפעמים רי, ולפעמים פה, ומוזיקאי מקצועי כששומע שיר, הוא צריך איכשהו מתוך מה שהוא שומע, לזהות באמת איזה תו זה. עכשיו, אני לא מדבר על מה שנקרא שמיעה אבסולוטית, שלך יש, שאם אתה שומע את הצליל הזה, אתה ישר יכול להגיד לי את הצליל פאדי. נכון. מדבר על שמיעה כמו שלי, שכשאני שומע את הצליל הזה, אז אני יכול לשיר אותו, ואז לגשת לאיזשהו כלי נגינה, ולחפש אותו. האמת היא אבל שיש גם דרכים נוספות תיאורטיות למצוא את זה. איך? מה הדרכים? למשל, שפיל לספד אקרא, כמו שאומרים. המאזין מבאר שבע שואל, מה אמרת עכשיו? הוא חייב תרגום. טוב, זה כבר בלשון הגמרא. הסתכל בסוף הפסוק. מסתכלים בסוף המשפט, בסוף היצירה, ורואים שם באמת לאן המנגינה מגיעה. זה פשוט הציל האחרון. יון, אתה נקה, זה הציל האחרון. אז זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים, כי עליו מבוסס אחר כך מה שאנחנו קוראים סולמות, וכל הדברים התיאורטיים כאילו, אבל הם נסמכים על העוגן הזה שחייבים למצוא אותו, וזה מציאת הטון. יפה, ערן סולומון, תן לי סיכום של המושג מוזיקלי, שנתפקס על עצמנו. בפיתוח שמיעה, אחד הדברים החשובים, זה היכולת למצוא את הטוניקה או הטון, הצליל האחד והיחיד שהמנגינה שואפת אליו. הטוניקה, הצליל הבסיסי, ערן סולומון, מחנך מוזיקלי, תמיד כיף להתך, שתדע את זה. ואני כבר מתגעגע שבוע הבא, כי שבוע הבא לא יהיה לילה מנצח, שבוע אס. אז המאזינים יצטרכו להמתין לעוד שבוע, אז ניפגש בעזרת השם בעוד שבועיים, יש לומר. ערן, אני אוהב אותך, גיד שבס. שבת שלום ומבורך. ביי, שבת שלום ומבורך.